מכל בהמו הטהורות תיקח לך שבעו שבעו, ומן הבהמו אשר לא טהורו היא שניים איש ואשתו. למה מבהמו טהורה נוח היה צריך לקחת שבע זוגות, ומבהמו אשר איננו טהורו זוג אחד? רש"י פירוש, זוג אחד לקיום המין. אבל מן הבהמה הטהורה, למה לא מספיק בזוג אחד? אומר רש"י, על פי מדרש, שצריך לקורבנות. שישה זוגות לקורבנות, וזוג אחד לקיום המין. אבל יש חולקים על פירוש רש"י, ואומרים שגם בבהמה הטהורה לא צריך אלו אחד לקורבן, זוג אחד לקורבן, והשאר לקיום המין. למה? כי נוח התחיל לאכול רק מן הבהמה הטהורה, אף שמותר לו הכל. במסכת ראש השנה דף ט"ז עמוד א', אומר רבי אבוהו, לא מתוקעין בשופר של עין. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקעו לפוני בשופר של עין, כדי שאזכור לכם עקדס יצחק בן אברהם. ומה על ענייניכם? כאילו עקדתם עצמכם לפוני. איפה כתוב בתורה שצריך שופר של עין? אומר הקדוש ברוך הוא. אבל הרמב״ם פוסק שאסור לתקוע שופר בראש השנה רק בשופר של עין, כלשון רבי אבוהו. אף על פי שבמשנה כל השופרות כשרים, וכן בשולחן ערוך, לכתחילה רק בשופר של עין, כמו הרמב״ם, בדיעבד תוקעים בכל. במה כמפלגי? בפרקי אובוס, פרק ה' משנה ו', עשור הדבורים נבראו ערב שבת בין השמושס, שש עשרה מאה מעשה, אחרי חטא של אדם הראשון, ויש אומרים אף אלו של אברהם אבינו. ורש"י מביא מדרש שמשופרות של אלו של אברהם אבינו לא יצאו לבטלה. שופר קטן, השמאלי, בו תוקע הקדוש ברוך הוא במתן תורה. בשופר גדול, הימני, בו יתוקע בשופר הגדול, מביא הזמן הגואל במהר ובימינו. לפי מאן דאמר שאלו של אברהם אבינו נברא וקיים משש ימי בראשית, זאת אומרת שנכנס לטבע. ואם נכנס לטבע, לא נשחט עם שאר קורבנות, ולפי רש"י, הזוג שנשאר לקיום המין, הזכור, היה אלו של יצחק אבינו. לפי זה, כל השופרות שלנו הם ולדי ולדות מאלו של אברהם אבינו. אם כן, יש עניין גדול וזיכרון ממש לתקוע בראש השנה. דווקא בשופר של עיל. כי בשופר של עיל יש ה-DNA של שופר של יצחק בן אברהם. וזה מה שאומר רבי אבוהו. אומר רחמונו, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפוני בשופר של עיל, ואני אזכור לכם עקדס יצחק בן אברהם. ואתם הדבקים על עינו אלוהיכם, חיים כולכם היום.